אם היה תלוי בי, לא הייתי עושה יום עצמאות יום אחד, הייתי עושה אותו 7 ימים או 8 ימים. כאילו, מה השיקול 7 או 8? פשוט, 7 ימים, כתוב שזה יותר מיציאת מצרים. אז אם זה יותר, למה 7? צריך להיות 8. נגיד, לפחות יום אחד. אבל באמת זה כל יום בשנה. כל יום בשנה, כל פעם בברכת מגן, מביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה. כל פעם שאתה אומר, אני אשך השם בכל יום עמנו, כל פעם שאתה אומר נשמת כל חי, כל פעם שאתה אומר מזמור לתודעה. כל פעם שאתה אומר, הושיענו לאיש אינו. כל פעם שאתה אומר, אתה חונן לאדם דעת, כל פעם שאתה אומר, השיבנו, כל פעם שאתה אומר, מברך השנים, כי אל גואל חזק אתה, כי אל רופא רחמן ונאמן אתה. כל ברכה. כל ברכה זה תודה לקדוש ברוך הוא על החסדים העצומים שהוא עושה איתנו. וקבעו לנו יום בשנה להגיד תודה רבה, אבל באמת זה כל יום ויום, יהיה רצון של הקדוש ברוך הוא יגאל לנו גאולה שלמה בקרוב, במהרה בימינו, אמן ואמן.